יש לשאול, מה הייתה חטאת סדום כל כך חמורה שהעיר נחרבה כליל על ידי אש? אמנם כתוב רעים וחטאים לשם מאוד, בטוח, אבל במה? במה? זעקת סדום ועמורה כי רבה, וחטאתם כי כבדה מאוד, בטוח, אבל במה? זה לא מפורש בתורה, אבל זה נמצא בנביא יחזקאל, ט"ז, מ"ט. הנה זה היה אבון סדום אחותך, גאון שביעת לחם ושלוות השקט היה לה ולבנותיהם, ויד אני ואביון לא יחזיקה ותקבנה ותעשנה תועבה לפניי, ואסיר את עין כאשר ראיתי. וכן, מה היה החטא שלהם? חיו בשלווה, לא חסר להם כלום, אבל לא החזיקו יד אני ואביון. נכון, זה לא בסדר, אבל בגלל זה, בגלל שלא מקיימים מצווה אחת, אז מחריבים את כל העיר. תשובה. וגם היה רעב בארץ, ואברהם אבינו עזב, אבל כל כיכר הירדן כולם משקה, זה היה גן עדן כגן השם, אבל לא רצו לתת. למה לא רצו לתת? תוספתא, אנחנו רוצים לשמור על הכסף שלנו. אם הם יבואו, ייקחו לנו את הכסף. לכן נשכח את הרגל מבינותינו. לא ניתן לאנשים להגיע. תוספתא, אנשי סדום לא נתגאו לפני המקום, אלא מתוך הטובה שהשפיעה עליהם הקדוש ברוך הוא, ארץ ממנה יצא לחם, מקום ספיר, רבני עפרות זהב, יום. אנשי סדום אמרו, הואיל ומזון יוצא מארצנו, וכסף וזהב יוצא מארצנו, ואבנים טובות, מרגליות יוצאות מארצנו, אין אנו צריכים שיבואו בני אדם אלינו, שאינם באים אלא כדי לחסרנו, בו נעמוד ונשבית הרגל מבינותינו. מה? תוספתא. רשמתי. תוספתא. סוטה ג' י"ב. אמר להם הקדוש ברוך הוא, כי היטיבותי לכם, ואתם מבקשים לשכח את הרגל מבינותיכם, אני אשכח את הרגל מביניכם, לשכח אתכם מן העולם. אבל בעצם, הם עשו חטא יותר חמור, רצו לאנוס את האורחים של לוט.
גילוי עריות, אונס. זה יותר חמור מלא לתת צדקה. רמב"ן, י"ט, הפריצות עם אוכלות זה לא בגלל פריצות, אלא שילמדו לקח שלא כדאי לבוא. זה אמצעי, זה לא היסוד. היסוד לא רצו שיבוא. אבל כמובן, סוגריים, זה ההפך של אברהם אבינו ושלנו. עיין ספר אורות, אורץ ישראל, פרק א', שהמהות של עם ישראל להיות טוב לכל. אברהם אבינו אוהב את הכל, מכניס אורחים במסירות. עיין ספר חפץ חיים, ספר אהבת חסד לחפץ חיים. חלק ג' פרק ב', שלומדים מאברהם אבינו הלכות הכנסת אורחים. גם אם יש סיבות שלו, כגון המילה והחום, אדרבה הוא מחפש, אפילו ואם מביא מים לרחוץ, ומנוחה תחת העץ, ומיד מנה ראשונה, ובעצמו אף על פי שהיו לו הרבה עבדים וכו'. לכן הם אומרים את לוט, אתה בא לגור פה? אתה בא לשפוט שפוט. הוא לא שופט. הוא אומר, בבקשה, אל תעשו צרות לאורחים שלי. אתה בא לשפוט, אתה בא לשנות את החוק. החוק הוא פה שאין אורחים. ואתה עברת לחוק, אתה מתנשא, מחוקק חוקים חדשים, זה יעלה להם ביוקר, הדבר הזה. אברהם אבינו מתפלל על אנשי סדום, אפילו וכולו. עם ישראל, הביישנים, הרחמנים וגומלי חסדים. אבל בכל זאת אנחנו שואלים שאלה. אגב, אפשר היה לענות בקיצור נמרץ. פרקי אבות פרק ה', שלי שלי, שלך שלך ושלי שלך, צדיק. שלך שלי ושלי שלי, רשע. שלי שלך ושלך שלי, עם הארץ. בונים את הארץ, בלי אידאל. שלי שלי ושלך שלך, מידה בינונית, ויש אומרים מידת סדום. בינוני, אני לא לוקח את שלך, אל תיקח ואתה לא לוקח את שלי, אני לא נותן לך את שלי, לא לוקח את שלך. צדיק, רשע, באמצע, בינוני. אני לא נותן, אני לא לוקח. לא בינוני במובן של הרמב״ם, שדרכי השם הם הדרכים הבינוניות. זה לרמב״ם הכוונה בינוני, שכולל את שני הצדדים בליוניותם. או בינוני, לא צדיק, לא רשע. ושאומרים,
מידת סדום. אז מחלוקת. איך יש מחלוקת? קיצונית. בינוני, בסדר, לא צדיק לא רשע. מידת סדום חורבן. רבינו עובדיה, קרוב לבוא למידת סדום. זה יכול להיות בינוני, אבל זה יכול להגיע למידת סדום. מידת סדום, שלא רצו שיהנו מהם. אנחנו מכירים את המושג הזה, כופים על מידת סדום. אדם לא רוצה לעשות טובה לשני, כאשר אין לו צער, אין לו הפסד, אין לו, לא יודע מה, פתירך, כופים על מידת סדום, מכריחים אותו. יש פסיקות מודרניות. אנשים רוצים לעבור דרך בניין שהם לא גרים ולא לעשות סיבוב. בדין רבני מותר. מה אכפת לך שעובד פה, עובר פה? כמובן מדובר שהם לא מקלקלים, הם לא מלכלכים, הם לא מרעישים, אבל זה בית שלנו. אבל מרמן לך, מרמן לך. מידת סדום. אתה לא מפסיד כלום. ואחרי השפע, מלא אוכל שזורקים. למה אתה זורק? תן לעניים. משליש ממה שזורקים אוכל במדינת ישראל, אפשר להכיל כל הרעבים. שליש, זה בסדר, רקוב. שליש, גם סתם זורקים. ויש אנשים רעבים. כמה יש רעבים? לא יודע. לפי הביטוח הלאומי, יש 2 מיליון עניים במדינה. 400,000 ילדים רעבים. לא אומרים רעבים. זה מפריע לשמנים לאכול. אומרים, אי ביטחון תזונתי. אי ביטחון תזונתי. אבל זה רע. יש הרבה מחלוקות איך מודדים את קו העוני. הביטוח הלאומי הוא הולך על פי 50% חציון הכנסה לנפש תקינה. הבנתם? שום דבר. אנשים יש להם הכנסות. אבל זה לא אומר כלום הכנסה. הוא לבד, הוא יש לו 10 ילדים. אז צריך לחלק את ההכנסה לנפש. אבל זה לא הולך כך. השניים מתחתנים, יש להם ילד, זה לא עכשיו בדרגה 3 הוצאות. כי חשמל וזה, שכר דירה. יש 4 ילדים. זה לא פי 2. מעבירים ילדים, בגדים וזה. 4 ילדים זה 3.2. קוראים לזה נפש תקינה. כלומר, נפש למעשה. כמה אתה מרוויח, חלקי נפש תקינה, ולוקחים את החצי, חציון. מתחת לזה עניים. 20%.
כמובן יש הרבה קושיות על זה. נגיד שנמצא מכרה יהלומים וכל המשכורות יהיו פי 10. עדיין יהיה אותה בעיה. 20% תחת החציון. פעם אמר נשיא ארצות הברית, אמרו לו שחצי אמריקאים, חצי מהעם האמריקאי, יש להם השכלה מתחת לממוצע. הוא לא מבין מה זה סטטיסטיקה. פעם הייתי בניחום אבלים, היה שם פרופסור לסטטיסטיקה, דיברנו, אמרתי לו את זה. הוא התפוצץ מצחוק בשיבה ולא מצליח לעצור את עצמו. אז יש ארגון לתת בארץ, סל מזון. סל מזון לחמש נפשות, למשל, 3,000 שקל. מגיעים ל-22%. שכחתי. יש בנק העולמי. העוני פחות מ-$2.15 ליום. כלומר, לחודש, 70. כלומר, בערך 230 שקל. מי שלא מרוויח 230 שקל, הוא אני. זה בדיחה. זה 0.5% בארץ. בעולם 10%. אבל פעם זה היה 40%. 40% לא הרוויחו את זה. עכשיו זה 10%. 10% זה לא הרבה. 800 מיליון. בסדר? אבל בארץ זה לא מציאותי. יש עוד הרבה הגדרות. אבל זה בטוח שיש עניים. אתה זורק אוכל תקין. היצרן, המשווק, החנות, הסופרמרקט, האוכל, הבן אדם. מידת סדום. תן לאחרים. לא מדבר ישיבה שאסור לשמור למחרת. אסור לתת לעניים. מידת סדום. כופים על מידת סדום. אגב, זה לא מדורייתא. מדורייתא, שלי שלי. מדרבנן, כופים על מידת סדום. אז אני יודע מה זה סדום. שלי שלי, שלך שלך. איך קוראים לזה? רכוש פרטי. איך קוראים למשטר שבנוי על רכוש פרטי, ואני לא יכול לתבוע שום דבר מהשני? קפיטליזם. קפיטליזם שלי שלי. שלך שלך. תהיה בריא. בעיה. אז אנחנו מבינים שסוציאליסטים בעולם, גויים, לחמו נגד הקפיטליזם. צרפתים, פוריה, סן סימון, לואי בלאן, ובמיוחד קרל מרקס. ומה יצא מכל המאבקים שלהם? שום דבר. אם כן, זה מידת סדום. שלי שלי,
וזהו. היו חוקים מעוותים. רשימה ארוכה. מסנהדרין קט עמוד א'. אדם מבחוץ עבר בגשר, שלם. ארבע. לא, שחיתי בנהר. שמונה. יתום, הכריחו אותו לשמור, להיות רועה של כל בהמות העיר. התעצבן, הרג את כולם. טוב, לא הכל הלך לאיבוד. האור נשאר שווה. אמרו הדיינים, מי שיש לו, היה לו שור אחד, ייקח שתי אורות. מי שהיה לו שני שברים, אור אחד. מה זה בו? זהו. אנחנו מחליטים. מי שעיקה את חברו, הוא פצע אותו, דיינים אמרו, תשלם לו על הקזת דם. אליעזר עבד אברהם, מישהו פצע אותו, ועל הדיינים, אמרו הדיינים, תשלם לו. אמר אליעזר, אין בעיה. היכה את השופט עד זוב דם, אמר מה זה? שלם לו. אם היה לו הומור, היה אומר, תשמור על העודף. מה זה פה? והכי חמור, כמו שכתוב, שזעקת סדום ועמורה כי רבה, רבה, ריבה. ריבה זה בחורה. הבחורה הזאת עשתה חסד, הייתה נותנת צדקה בסתר. תפסו אותה, מרחו אותה בדבש, שמו אותה על החומה, והדבורים אכלו אותה. אמר הקדוש ברוך הוא, גמרנו. החריב את העיר. בכל זאת, יש השאלה. יש הרבה אנשים אגואיסטים בעולם. ודאי, חמור מאוד. אבל בגלל זה, להחריב את הכל? יש חטאים הרבה יותר חמורים. פילגש בגבעה זה היה חמור מאוד מה שעשו שם. ולא החריבו את העיר באש, אלא באו השבטים ולחמו. תשובה, עקדת יצחק, רבי יצחק הרמה, שער כף. בעריכות. אלא שם זה היה חוק. אדם הוא חוטא, לפעמים לא עושים לו כלום, לפעמים מענישים אותו, אבל פה החוק היה מושחת. אסור על פי החוק להכניס אורחים. ואורח שבא, נותנים לו לטעום, כמו אורחי יוב, אורחי לוט, שיבינו. פילגש בגבעה, מדינה עם חוקים טובים, אבל התושבים הם לא טובים. אז באו השבטים, הנישו, אבל השם לא המטיר גופרית ואש. אבל כאשר השופטים והחוק מחוקקים דבר רע,
או רואים ומתעלמים, מתעלמים במתכוון, אומר, הפכו בזה חטאות היחיד אל חטאות הציבור. אדם פרטי עושה עבירה, חמור מאוד, אבל לא אש וגופרית. ציבור עושה עבירה, אש וגופרית. הוא מביא דוגמה. וכמה פעמים נתחבטתי על זה, התלבטתי, על אודות הנשים הקדשות, שהיה איסורן רופף ביד שופטי ישראל אשר בדורים. היו זונות יהודיות, והשופטים העלימו עין. אולי עשו לו נו נו נו, אבל רופף. ולא עוד, אלא שכבר יאותו בקצת קהילות, ליתן להם חנינה ביניהם. זה בסדר. לא רק שמתעלמים, אלא זה מסודר, חוקי. גם יש שמספקים להם פרס מהקהל. הקהל משלם להם משכורת. למה? כי אמרו, כיוון שמצילות את הרב גבקים או השחלים מחטא איסור אשת איש החמור, זה הרבה יותר חמור, אז עדיף חטא לא חמור מחטא חמור. הגיוני, או מסכנת הגויות. אם זה יהיה גויה, הגויים עלולים להרוג אותו, לא מוצא חן ביניהם. מוטב שיעברו עליו זה, מי שיבוא לידי איסור סקילה, או סכנת שריפה. זה מובן. הרבה ראשונים דנו בזה. היה הרבה, הוא אומר הרבה, לא, הוא אומר פה קצת קהילות. ואני דנתי על זה פעמים רבות, לפניהם ולפני גדוליהם, והסברתי להם שהחטא הגדול אשר יעבור עליו איש איש מבית ישראל בסתר, ושלא לדעת הרבים, וברשות בדין, שלא ברשות בדין, חטאת יחיד הוא. והוא? שבאבונו ימות על ידי בית דין של מעלה או מטה, וכל ישראל נקיים, כמו שהיה אבון פילגש בגבעה. אם היו בית דין שלהם, אוסרים האנשים הרשעים ההם לבדם בעד ישראל. כי הם אמרו, תנו לנו את הבן אדם. לא רצו, מלחמה. אבל לא רצו, היה נגמר בזה. אמנם החטא הקטן, כשיסכימו עליו דעת הרבים, והדעת ניתנה בבתי דיניהם, שלא למחות בו, הנה הוא זימה, ועוון פלילי, וחטאת הקהל כולו, ולא ניתן למחילה, אם לא בפורענות הקהל, כמו שהיה בבני בנימין, על השתתפם בעוון. הם חיפו על האדם שעשה את זה. חטאת הקהל, השמידו את כולם. והוא היה עוון סדום, כמו שביארנו, שהם ובתי דינים שלהם הסכימו שלא להחזיק יד עני ואביון. ולכן, הוא טוב ומוטב שיקרתו עונש כרת, או יישרפו, או יסכלו החוטאים ההם בנפשותיהם, מי שתעקר אות אחד מהתורה בהסכמת הרבים.
כמו שאמר בזה, שעשתה בו פרשה בנצרות, יגיד ישר, זה יתבאר שם, ומי שלא יקבל זה בדעתו, אין לו חלק בבינה ונחלה בתורת אלוקית. מי שלא מבין את זה, הוא לא מבין מה זה תורה. ביקורת על גדוליהם. אז סדום זה לא אנשים פרטיים. זה חוק לא לתת צדקה. ומי שנתן צדקה, יענש. וגם מי שקיבל צדקה, יענש. הבנו. שופטים מושחתים. ארבע דיינים וסדום. שקראי ושקרוראי, שקרן בריבוע, זייפאי ומצלי דינה, מתי דין. מי שיקה את אשת חברו ויפילה, היו אומרים לבעלה, תננה לו שיעברנו לך. הוא חייב לך, הוא בא. מי שקיצץ אוזן של חמור חברו, אמרו לו, בראשית רבה, נון. מי שקיצץ אוזן של חמור חברו, אמרו לו, תנאו לו את החמור, אשר תצמח. מי שפצע חברו, ראינו. מידת סדום. כופים על מידת סדום. אבל התורה זה מלא צדקה וחסד מהבוקר עד הערב. בדין כופים על הצדקה. אמנם זה לא קומוניזם. קומוניזם בעלות משותפת של כל אמצעי הייצור וחלוקה שוויונית של התוצרת, זה סוציאליזם, קומוניזם עוד יותר, זה לא יעזור. בזמן הרב קוק הייתה תסיסה סוציאליסטית עצומה בעולם, גם קומוניסטית. הרבה יהודים בארץ היה להם בחדר תמונה של סטלין, שמש העמים, ומתאות הזדהות כולם גידלו שפם. יום, כמו סטלין. כשהתגלו דברים מושחתים שהוא עשה, טוב, נו. כשמבקעים עצים, נוצזים שבבים. אבל אחר כך הוא זה לא שבבים. רשע מרושע, קושן רשעתיים. הרג 24 מיליון רוסים, לא יהודים, רוסים, גויים. והרב קוק לא מתייחס, כי זה לא יעזור. אם אדם יש לו לב טוב, גם אם הוא קפיטליסט, גם אם הוא עשיר מופלג, הוא ייתן לכולם. ואם יש לו לב רע, בכל משטר שיהיה, הוא יצליח לדכא. זה לא יעזור. אלא צריך אנשים עם לב טוב. יש פילוסופים פוליטיים שככה חושבים. שלאדם, אדם צריך לדאוג לעצמו ואין לו שום חובה מוסרית לדאוג לאחרים.
הפילוסוף יהודי אמריקאי, איין רנד. פילוסופית. פילוסוף יהודי אמריקאי, מארי רוטבארד. אותו דבר. אבל מה שמעניין, זה אבי הכלכלה המודרנית. אדם סמית. היה לו גם תלמיד ששכלל, ריקרדו, שכמובן היה יהודי, אדם סמית לא יהודי, לא יודע איך זה קרה, אבל זה קורה. לפעמים יש גאונים לא יהודים, זה לא בסדר, אבל זה קורה. מתי הוא היה? לפני 150 שנה, קצת יותר. כתב ספר בסיסי יסודי. שכחתי את השם. הקיצור של הספר, עושר העמים. המנוע של הכלכלה זה האינטרס האישי. זה מה שמזיז את הכל. כל התעשייה, כל החקלאות, כל הפיתוח, הטכנולוגי, הכל זה האינטרס האישי. אני רוצה להרוויח, אתה רוצה להרוויח, אז יש תחרות, אז אנחנו משפרים את התוצרת וכן הלאה. אינטרס אישי. הוא מוכיח את זה. אי אפשר להכחיש. באמת זה ככה. בקיבוץ זה לא ככה. אבל הקיבוץ הולך, הולך ונחלש, כידוע. קיבוצים חילוניים מאוד נחלשו. קיבוץ דתי פחות. אדם מוסר את הנפש בשביל הכיס שלו. וכולם מרוויחים. כי הכלכלה מתפתחת. גם העניים מרוויחים. איפה העניים סובלים יותר? ברוסיה קומוניסטית או בארצות הברית קפיטליסטית? ברוסיה. כי בכלל הקפיטליזם מרוויחים מיליונים ורמת החיים עולה. אני הזכרתי קודם, אמרתי, דיברתי על קו העוני, שזה למטה מהחציון לנפש תקנית. ושאם כל המשכורות יעלו ב10% ופי 10, עדיין יהיה אותו דבר, יהיו עניים. אז כשעשו בפרלמנט האנגלי מסיבת סיום לראש הממשלה, הגברת, איך קראו לה? מה? כן, לא שהתפטרה. מה? מרגרט תאצ'ר, שהייתה סוציאליסטית. אמרו לה, הפער, בזמן השלטון שלה, הפער בין עניים ועשירים גדל. אז היא ענתה, מה אתם עדיפים? זה או זה? הבנתם את התשובה? פה הפער הוא קטן, פה הפער הוא גדול, אבל עניים, כולם צחקו. ראיתי את זה. ביוטיוב, כן, לא. לא נסעתי לשם. היא לא ידעתי מראש שהיא תעשה כך. מרגריט תאצ'ר. אז אותו אדם סמית, זה הספר הבסיסי של כל הניתוחים הכלכליים. המנוע של הכלכלה,
האינטרס האישי. אבל קודם הוא כתב ספר, שכמובן שכחתי שמו, עם המילה מוסרי, מוסריות, מוסר. הוא אומר, חברה צריכה להיות מוסרית. צריך סימפתיה. זה הדבק של החברה. סימפתיה הכוונה, אני חש מה שאתה חש. אז כמובן, אם יש אני, יעזור לו. אז זה תרגום מהיוונית. סים, יחד, פתיו, לסבול. כשהוא סובל, אני סובל איתו. כשהוא שמח, אני שמח איתו. צריך סימפתיה. לא במובן העממי. זה פחור עם פרצוף סימפתי. שטויות. יש פחור עם פרצוף סימפתי והוא נבלה. הוא משתמש בפרצוף. יש פחור עם פרצוף צנע. הוא צדיק לנו. זה לא אומר כלום. סימפתיה הכוונה לחוש את הכאב של הזולת. פחות צריך להיות ככה, מין איש לאשתו. ואם זה ככה, אנשים לא יפקירו אחד את השני. בספרו על העושר, הוא לא מזכיר את זה. כי בספר על העושר, הוא לא מסביר מה צריך להיות, אלא מה תכלס בשטח יש. חמדת הממון מזיזה כל גלגלי הכלכלה, והייצור, והתעשייה. אלא בספר על המוסריות, משהו כמו תיאוריה על רגשות מוסריים, או תיאוריה על רגש מוסרי, הוא אומר מה צריך להיות. מה פירוש צריך להיות? אז בגלל שצריך להיות, הוא אומר, לא. זה מין טבע של האדם. יש לו טבע פנימי של סימפתיה. רק צריך לפתח את זה. צריך שהשוק החופשי, שוק חופשי, אדם סמית, קפיטליזם, אינטרס, יהיה נשלט על ידי המוסר. העשיר הזה רוצה לדבר, דבר עשיר. זה רק יצר הממון או גם יצרים אחרים פועלים על זה? יצרים אחרים, מה? גם יצרים אחרים מקדמים את הכלכלה? לא, יצרים אחרים מקדמים דברים אחרים. כלכלה, אני רוצה להרוויח כסף. Money. Geld. Geld is money. אומרים, time is money. Geld זה כסף בגרמנית. Geld is money. כשהייתי קטן, שמעתי שיר. האל דולר. שיר בצרפתית, מלפני 90 שנה, האל דולר. הדולר הוא האל. מה לא עושים בשביל האל הזה? יצרים אחרים מזיזים דברים אחרים. אבל, הוא אומר, אם לא יהיה מוסר בחברה, זאת אומרת, רגילים שלומדים כלכלה, לומר שיש סתירה. סתירה אדם סמית, האדם סמית. יש שקוראים לזה הפרובלמה של אדם סמית. אבל אני התרצתי. תגידו לכלכלנים, בספר הזה מה צריך להיות, ובספר הזה מה יש. אבל אם אין סימפתיה,
ואין מוסר. החברה הזאת של שלי שלי, שלך שלך, תהפך לאנרכיה. איש את רעהו חיים בלעו. יהיה משטר הזה, עזוב המשטרה. הם לא יכולים לעשות הכל. הם לא יכולים לשנות את החוקים. כלומר, אדם סמית, ספר ב', בלי ספר א', מידת סדום. ספר ב' עם ספר א', מידה בינונית. לא תירצתי אדם סמית על פי המשנה. תירצתי את המשנה על פי אדם סמית. ומי שירצה הרומאים, אסור לחמול על העניים. אמר טורנוס רופוס, לא זוכר מי, רבי עקיבא, רבי מאיר, מבא בתרא, יהודה. אם הקדוש ברוך הוא אוהב עניים, למה אינו מפרנסם? כלומר, אתה לא רואה שבחברה יש עניים ועשירים, זה רצון האל. אז הוא אמר, כדי שאנחנו נזכה לעולם הבא. כי אם אתה לא נותן, אין לך עולם הבא. אמר טורנוס רופוס, להפך, גיהינום. משל למלך, שם עבדו בבית הסוהר, אמר, אל תיתנו לו אוכל. בא אחד נתן לו אוכל. לא. משל למלך, ששם את הבן שלו בבית הסוהר. אל תיתנו לו אוכל. אחד נתן לו אוכל. שקויה. כלומר, החברה היא בנויה בצורה כזאת, שהיא לא יכולה להתקיים בלי לתת. אז, אכן, שלי שלי שלך שלך, זה מידה בינונית. אבל, אני עושה צדקה, חסד, קוראים לזה קפיטליזם רווחתי. אף על פי שמישהו אמר לי שהוא לא מצא את הביטוי הזה באף מקום. לא נמצאתי. קפיטליזם, אבל יש שירותי רווחה. זה לא נמצאתי, אבל הוא לא מצא. מה? אז כן נמצאתי. אני לא צריך לשלם. זה מידה בינונית. אני עשיר, אתה אני, בסדר, עוזר לך. צדיק, שלי שלך, שלך שלך. אמרה אשתו של הרב קוק, לראש העיר יפו, דיזנגוף, למה בעלי לא מקבל משכורת? הוא מקבל. לא נכון, אין כסף בבית. בוא, אני צריך לתת לו עוד כמה ימים, נעשה אמבוש. לוקח את המשכורת ברחוב, הרב, הילדים שלי ריבים, כך. הרב, במכולת לא נותנים לי אשראי. אבל גם לרב יש חוב, ניתנו אשראי. מגיע בלי כלום. אז סיכמו ראש העיר והרבנית שהוא ייתן לה ישירות. אי אפשר לצבור חובות. הנביאים היו מאוד עניים. אליהו הנביא, עדרת שיער, אזור אור במותניו. זה כל הרכוש שלו. כמובן, עם טלית, תפילין, ספר אות התשובה, כן, אבל... ואקדח מימין, כמו מתנחל, בסדר, זה היה אני. אלישע היה אני. כשהולך עם אליהו,
כל רכושו השאיר. תלמידי אלישע הנביא היו עניים. היו בבית צפוף, אמרו אי אפשר. נבנה לנו בית. הלכו על יד הירדן, קרתו עצים, אחד, תוך כדי העבודה, נפל לו הברזל של הגרזן במים. אמר אליהו, איי, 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 לאלישע, איי, איי, איי. הגרזן הזה לא היה שלי. הוא היה שאול, ואין לי כסף לשלם. זרק על הברזל. אין לו כסף לקנות גרזן. היו עניים. כסף. תן לעניים, תן לאחרים. אנחנו לא צריכים. אגב, מה שאני אומר פה, זה כתוב בספר המספיק לעובדי השם של רבינו אברהם בן הרמב״ם. לגבי אלישע הנביא ותלמידיו. זהו, אם אתה אומר עושר העמים, אינטרס כלכלי, רדיפת הכסף, זה מגיע למידת סדום, כן? אין נבואה שורה אלא על חכם עשיר, גיבור ועניו. הרב אומר, עשיר, שמח בחלקו. כל הקושיות נפלו. ויש אומרים גם עשיר, הוא משתמש בכסף לדברים טובים. לא בשבילו, מסדר לו טיול לוונזואלה. יש לו כוח על ידי הכסף. יונה הנביא, יש איזה ספינה לברוח תרשישה? לא. ומה עם הספינה הזאת? זה לא המסלול. כמה עולה הספינה? 60 מיליון דולר. קליק! צ'ק 60 מיליון דולר. היה עשיר מופלג. רבי יהודה הנשיא, עשיר מופלג, הקים בית מדרש, פרנס כל החכמים של עם ישראל ברעב. והוא אמר, לא נהניתי, לא נהניתי מעולם הזה, מאצבע. זה בשביל לעשות דברים טובים. לא בשביל אורח חיים בזבזני. פרנס כל הישיבה. טוב, אם יש תלמיד יום אחד יהיה עשיר מופלג, אנא להעביר 10% לישיבה. 20% אלי, טוב, עד כאן.